לא נעצרת. אני רק רוצה להוסיף נקודה על מה שדיברתם קודם. כן. יש לי פרויקט שנקרא דרך התקומה. זה לא קשור למה שבאתי לשבת, אבל אתם מעלים את זה וזה ממש חשוב. אנחנו יצאנו בפרויקט שהוא מחבר מצפון העוטף לדרום העוטף עם דרך נוף. בגלל שקשה מאוד להגיע לגופים הגדולים, אנחנו עשינו את זה דרך הקיבוצים, ויש כבר מצפים, ואנחנו קוראים למשפחות גבורה, שרוצים להנציח את יקיריהם בפרויקט, שיבואו. אני כבר השבוע דיברתי עם יהושע שני, ויהושע כבר הולך להנציח את אורי שני במיזמים. זה פשוט מצפים שכבר הוקמו. יפה. כמו גבעת התצפיתניות, זה הראשונה שהקמנו, הקמנו השבוע בנירים. אנשים פשוט מוזמנים לפנות אלינו דרך התקומה באינטרנט, ולפנות ולהנציח את יקיריהם במצפים שאנחנו הולכים להקים. לאורך כדרך, גם קק"ל בעזרת השם ייכנסו. מדהים. לא, בכלל לא. אני שואל את השאלה בכוונה. כן. המשפחות שאין להם את זה בדיוק הנקודה. דרך התקומה נועדה לשתי דברים. א', היא נועדה להיות באזור. דרך התקומה נועדה להיות באזור, דווקא באזור מעבר לקו הקיבוצים, כדי להנכיח את האחיזה שלנו בשטח, ולהנכיח את האחריות שלנו האזרחית לתפוס את השטח הזה ולא לסמוך רק על הצבא. והדבר השני הוא לספר את הסיפורים שלא מצליחים לספר. שאין לכולם את היכולות, גם היכולות כספיות, אבל גם לפעמים היכוליות הנפשיות. אנחנו נפגשנו עם משפחות, במשפחות שלא מצליחות לצאת מהבית, ופשוט תרימו לנו טלפון ואנחנו מספרים את הסיפור של אתה נוגע בנקודה מאוד משמעותית, ואולי זה משהו שאיציק הציע קודם, ואני מציעה לקחת אותו בשתי ידיים.